אנחנו הגענו פה לחיל הים, לבסיס של הנייבי, של הלוחמים, לבסיס אשדוד. הגענו פה להביא שמחה לחיילים. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לרבי יוסף חיים על העוצמה והשמחה שהוא מביא לחיילים והתפילין. כל קהילה. כל הקהילה שהביאו זוגות פרוסקו, לחיילים ממוסקווה, אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה על העוצמה ועל ה... עוד, ובעזרת השם, אנחנו רוצים לארגן שבכל ספינה, אתם רואים פה? כל ספינה, יהיה תפילין בכל ספינה. יוסף חיים, הוא הגיע לפה, מאז המלחמה הכרנו אחד את השני, והוא משתדל כל פעם להגיע פה לשמח את החיילים, להפתיע, וגם פה לראות אתכם. אם יש לכם פה, יש לו פרויקט מיוחד של תפילין, אז מי שצריך פה תפילין ואין לו זוג תפילין בבית ורוצה להתחיל להניח תפילין כל יום, אפשר לגשת לרב של היחידה ולהירשם בצורה מסודרת. אנחנו נסדר לכם בעזרת השם זוג תפילין שתוכלו להניח תפילין פקל יומי, גם לספינות וזה, אז אנחנו רציתי להציג לפניכם. הוא אוהב מאוד את החיילים. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שאתם שומרים על ארץ ישראל ועל עם ישראל בשם כל הקהילה במוסקווה, איפה שהוא מחובר. נמצא פה הרב של הקהילה פה איתנו. אז באמת תודה רבה על כל מה שאתה עושה לחיילים. ובעזרת השם זה החיבור פה לחיל הים, על תפילין. אז הנה, איפה חבר'ה, תחבר. הוא רוצה להכין לכם הפתעה מיוחדת, שומעים? תהיו בקשר עם הרב של היחידה, דברו איתו. הוא יש לו פרויקט מיוחד על תפילין. הוא במוסקווה, יש לו חבר'ה שרוצים לתת תפילין לחיילים. מי שאין לו תפילין ורוצה להניח תפילין כל יום, תפילין זה יקר, זה עולה הרבה כסף. אבל התפילין, המצווה שחייל בצה"ל רוצה להניח תפילין כל יום, הוא רוצה גם לסדר לכם באונייה תפילין. אנחנו נארגן תפילין לחיילים פה ולספינה. תפילין זה ביטחון, זה טוב, זה... הוא אומר, זה הנשק הסודי שלנו, תפילין. זה לביטחון האישי שלכם. רגע, יש לי שאלה, אם יש לי תפילין, איך זה יוצא לי? קודם כל, התפילין זה מצווה וזה שומר על הספינה. כן, עצם זה שזה מספיק. עצם זה שהצבא יכול להניח תפילין בבוקר, אפילו חצי דקה, אפילו באמצע היום, עד שהשם משוקע, אפשר לקיים את המצווה, מספיק. רק כשאתה מניח, אומר פסוק, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, ומוריד, קיימת את המצווה. Написано у Давида Мелеха, написано так, что ничего вас не защитит, защитит только тефилин. Это все, можешь промахнуться, а тефилин никогда не промахнет и всегда вас защитит. Скажите, что мы хотим поласим, тефилин, как это, поласим под тефилин. Как дела?
אנחנו נמצאים בימי בין המצרים, לפני תשעה באב. זה ימים מאוד מאוד מסוגלים לביאת המשיח. התפקיד שלנו עכשיו זה להוסיף הרבה באהבת ישראל, באהבת חינם, כי בגלל שנאת חינם נחרב בית המקדש. הנשק הסודי של עם ישראל, במיוחד לחיילי צה"ל, זה תפילין. הרבי מלובביץ', היהודי שכל כך אוהב אותנו, במיוחד את החיילים, ביקש מאיתנו להגיע אליכם לפה, להניח איתכם תפילין, ושתדעו שהתפילין זה הנשק הסודי לביטחון האישי שלכם. אפשר לקחת את התפילין שאבא קנה לבר מצווה ולהניח תפילין. אפשר דקה לעשות את השמע ישראל ולקיים את המצווה. עד שהשמש שוקעת אפשר לנצל ולקיים מצוות תפילין. עכשיו, מי שאין לו זוג תפילין, לפנות לרב החטיבה או לרס"ר ישירות. ובלי נדר, יש כאן יהודי מאוד חשוב ממוסקבה. יוסף חיים, אני רוצה להציג לפניכם אותו. כל הכבוד, רבותיי! היהודי הזה מאוד מאוד אוהב את החיילים, וכשהוא שמע שגולני מגיעים לפה, לקו עזה, עלה על מטוס, הגיע לפה, והוא רוצה לשמוע שחיילים שרוצים להניח תפילין כל יום ואין להם זוג תפילין, נגש לרס"ר ישירות, הוא יפנה למנחם, לי קוראים מנחם, ויקבל תפילין בלי נדר. אני חי בזכות התפילין של החיילים, וחשוב שתדעו את זה, כי זה לביטחון האישי שלכם, במיוחד כחיילים, שתדעו שיש לכם 24 שעות ביממה מצווה שאתם שומרים על ארץ ישראל ועל עם ישראל. עכשיו יש פה תפילין, אפשר להניח בצוותא, נעשה את זה מהר לפני שאתם נכנסים למבצע. כל מי שהניח, יש פה מצווה להניח תפילין. וכולם אחריי בקול, שמע ישראל! אדוני אלוהינו! אדוני אחד! תורה ציווה! לנו משה! מורשה! קהילת יעקב! יהי רצון! לפניך! אדוני אלוהינו! אלוהי אבותינו! שייבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. אנו רוצים, לא שומעים, אנו רוצים משיח עכשיו. עזה. אנחנו באנו פה בשביל לעודד את החיילים, וכשאנחנו חושבים גם מהמח"ט פה, כן? נותן פה בערך 300 מזוזות, 300 תפילין, בעזרת השם. בעזרת השם, כל הכבוד.